كان عاوز كان نجح تمرة سمرت ودنيا بس بسرعة بوني شعر بغطة نوت كده وفار سرطوس او طوي بسوار ميوف جامع التليفون بار ميوف اخيش بولي بشارع بار وو طبعا سبرو تحبير زي ادون ادون كلمة احنا اكثر كحدا سيجي لو التروين دي حريمة بكينا ويسيد ادون ادون البايم بيشرين اتكمان تادون البايم بيشرين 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 ابو كان يخلص بطا جمال جمال وصول بس بحفشلي كاع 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 لحبو بسيبو في البات تسكت لين لحبو ها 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 هذي كوميدي الثانية كان في كتوفي كان اللي بدل البحرس بشلوش تبشر وتكبتن كبلي أخصتي توكها كان إذا لسي كداري ياسي كان ذي قلقل كحا وي دي كاسر لبقداج ساحن فوقتو لاميونة بقعزة عايزة حملي أسبر لتا تحت والله أسبر لبقداج ني أدن البحرس بشلوش ني يدبتقال مغامتا البحرس بشلوش ومن البحرس بشلوش كتكت وقال بيل هاي شنا خدشات والقلاب فبيت حقوق نفقات دي حقوق الباي زي أموه ليوتا سنگا كنا كاما إتو با كن كاما زي وليخ ليوت بزي بي اسمه سنگا لسيغ تخسن با لخير ملي أجي إيدو البوغ با نتخيل كي أني كبار لي أتخيل أوبا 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 تقالوا يوم إخنو بين كل أولام مشتلتين لانو ولا أولام فنحن لو نشتيب بدي كلوم بجلال ذا غريزلي أخي لكم إتا تختونيم خود غريزلي أخي لكم إتا تختونيم وكيد بو نتخيل يلا بو نتخيل بو نتخيل أتخيل أمي عمو كذي واسم كفايم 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 لسابايم كفايم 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 لسابايم بتخل بس تقوم كخا كفايم واخش بتجريم كخا كفايم أو كخا كفايم تخش بكثو كفايم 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 دلاشو بها كفايم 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 مقابل كذي لو سغاش كفايم بخصو بكثو كفايم רמת השוללה שלי חלשה. מי אכפת טלפון? למה אתה אומר את זה? רמת השוללה שלי חלשה. שבגלל הדובים עומדים להתגונן בי. עומדים להתגונן בי על הסוללה. לא יודע. ועכשיו, שעת שיפור. הנה, כל פה זה קומדיה. שעת שיפור, מה? בוא נחפש את זה, הנה. היו היה פעם דובים מכל המינים, גריזלי, פנדה, גם דובים מפורסמים כמו פו הדוב, תחת צל דוב, שמחה הדוב, פלפלה הדוב, חמלה הדוב, חימלו הדוב, ואפילו היה עוד דוב אחד שאתם אולי לא מכירים, קוראים לו בלבלה הדוב, יש בלבלה הדוב, תחסבי גוגל. וגם היה משהו והדוב, היה הרבה דובים, אבל דוב, הדוב הכי מפורסם זה היה בלבלה הדוב. הוא כבר לא מפורסם, בגלל זה הוא אכל את הבולבול והתחת לשכנים. אבל זה כבר סיפור אחר. אין באמת דובים כאלה. אין באמת דובים כאלה, תרקדו. אדון 2023, זה המופע שלי, לא המופע שלך. זה המופע של שתיים, ביי. וואפי, טוב אני שרחיך פה בשעון כבר כתוב כאן כבר אני אעשה חושב כזה כבר אני אלף אלפים כזה כבר טוב, בואו נמשיך לקרוא וכזה בלה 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 שמאלה כתוב כאן שמאלה בלה אני לא באמת מקריא את מה זה כתוב רק תדעו לכם הנה הדוב השתלט על העולם הנה זה בלה בלה הדוב כן זה בלה בלה הדוב הוא השתלט על קרמל
فيجازيو مفيه لما جنب التمونة. لو بيمت طبعا مثلا زي مومانس اللي كمان بس ده خلاص يبقى رجع عبرينا ده بلبلة دوم ويوم اشتريت الغلام بلبلة انت اشتريت الغلام قاعد تعب وبطول سفر بكبير ده بلبلة لو اشتريت الغلام كوا دوم دوم بس سفر انا لا يتعلم بحا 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 رجع كيلو بس يوم بس كيلو ما بيت لما شخ لو بيمت كيلو اوكي يلا ورا بون تري يا بو كمان بالبل يا نهاري وتصير كم يخلك شني بودرس كبوت يا عيت يا الفطار ما انا سين تي خلك بعد فطور زي قبل زي اللي خذ خلك خذ في خلك شني بكسا طب البلاد وصلت انت قالوا لي بلبل ذلك عنه تبلبلوا له تموخ بلبل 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 دوب لو اشتغلت الغلام ممكن يجعل من الفتانية لو تسيت البلاد قام الزيال والغلامة يا شعب قال تستكلو على عين عميش على دوب اي من نايمو تخل كابل نطعيمو وهي زي نايمي فتبا اي ملو بمتفي كنتودي كده تابع وانا قالو امكان عديزة سلاز عديزمبي אני יודע, זה לא בדיוק דומי, אבל תזרמו. אופה, אוקיי, אוקיי. אופה, הם מכירים פה, זה גם דום. هذا الزومبي صبي اشتعل اوكي بس كعبا بابا في كها هذا تليوت اني بعد ما تخربي بعد بالخماي مدوب لا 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 بس كها اكرب اصل دو بيو لا دي كرب بدوف ميت لو اني لو بقى كواشني بقى شاب كما تلفون افعل زي ما تلفون افعل زي ما رضي كما دوف ميت بقى شاب كما درودة تمنى انو في قود كي دا كل بروش اخد اصا بقى بتي تدوني بقى نسم شو في فين كوا كوميديا دو عاد كين كوميديا فاو زي كيلو واي خلو اسين دا يسترد كتاو تودا كيو تاقيد بي تودا اسنو دي عميت שהוא קצר, כאילו, אני בחזי עשרתי את זה, היה שם הרבה דברים וזה לא לעשות את זה ארוך, אבל בסוף החזי זה יהיה קצר, קיצרתי את זה, יש כמה קטעים שבשוף לא הכנסתי, כי הם די קטעים כבר לא מתאימים לסרטון, אז כן, אבל כן יש לזה המשך, אחרי זה אני אספר, כאילו יש לזה המשך, יש המשך, כי זה עוד למה הסרטון, כאילו. אז נובי גוד, זה השנה החדשה, ברוסית. נובי גוד זה לא סילבסטר, זה לא סילבסטר, חברים, זה נובי גוד, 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 גוד. אז
חברים, זה לא סילבסטר, זה לא קריסט, זה לא חג המולד. מתי תבינו, זה נובי גוד, זה השנה החדשה. ברוסית, כמובן. נובי גוד זה השנה החדשה ברוסית, זה כל מנת. אני אגיד לכם, כי אני רוצה להגיד כמה נקודות לקטע ולהמשיך, אז יאללה. אז כן, עכשיו חזרנו אל אדון 2023. נראה לי שקודם, לפני רגע אמרתי 2022. כל פעם, כל הכל נאמר אותי 2022, אם אמרתי, כי אני בעצם אדון 2023. אם הזמנתם, אם אני דברתי, תנו בלייק. בלייק הבלבול. תבלבלו גם אתכם את הלייקים. בלבול ידה, תיפתח עם הרבה לייקים. זה שטויות. טוב, בואו נמשיך. אז כן. או, מה זה? או, כאן הדוב מגלה את כל השדות שלו. אוקיי, וואו, כאן כתוב היה בפסטיגל פנטזיה. בפסטיגל פנטזיה, כולם מצאו להם את הטוסיק. סתם, זה לא באמת קרה, הוא לא קורא, הוא קטן מדי בזמן לקרוא. אדון 2022. יש לו, מוחמד, אני, וואלה, עכשיו זה הפנייה של מוחמד. מוחמד בלולה, מוחמד בלולה, מוחמד, מוחמד, מוחמד. محمد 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 وحمد وحمد بيولا وحمد وخمد وخمد مومان وحمد مومان وحمد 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 بند وحمد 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 סתם שירים זה אני יצאתי ו... אני לא כל כך אמרו. אז בוא נמשיך כבר! אז הוא... אתה... אני לא מתחלק אותי, למה? למה לחנוק את אדון 2023? כן, דומה כל טוב. אז למה? אני אחלק אותך בגלל שאתה הבאת לי את הדוב והבאת את הדוב למדינת ישראל. לא, זה לא אני, זה סבתא שלי. סבתא! הביאה את הדוב למדינת ישראל. פשע, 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 פשע! ככה אני לחם בה. אז אוקיי, אתה בינתיים, תאכל אותך, אין, אין. לא באמת אכלתי איזה פילטר עם אפקטים, כל מיני דברים כאלה. זה כאילו, בפילטר, אתם תראו כאילו זה אני אוכל, אבל לא, לא אוכל, לא אוכל. ככה אני רואה את זה בתדורים, אני לא באמת אוכל. אוקיי, בוא נמשיך. פלפה, סבתא, סבתא, הנה סבתא שלו, זו סבתא שלו. שבתא! בחודית, תדרוס לו! ברר, ברר, ברר! אוקיי, והנה, סופ, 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 סופ! בור, בור! אבל אוקיי. שלום, את הזמנת דוב? כן, לי הזמנתי דובים. פטה, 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 פטה! עכשיו, אין דובים ואין יער. גם אין תחת ואין בולבולים. כמה דוד לי! קרבו של גמד גמד מה גמד גמד כמו שאמרתי גמד והגמד והגמדתי להגיד גמד זה כאילו כל פרק? לא, זה לא כל הסרטון כן, זה בתחילה אמרתי זה יקרה אבל אז עשבתי יש כמו קטעים שדי לא נכנסו ואני די עכשיו אני רוצה להראות לכם את הקטעים זה לא נכנסו לסרט כאילו, עברתי איזה קצר, אבל אז... כן, אולי נכנס גם את הקטעים, זה לא נכנסו. אז בקיצור, אנחנו די הופכים את זה יותר ארוך, כאילו, כי גז גם קטעים זה לא... וכל הסרט הזה, אז בקיצור, בואו נגיד, גם את הקטעים זה לא נכנסו לסרט. הקטעים הזה לא נכנסו לסרט, עם הקטעים הוא... השנייה. אז הקטעים שלא נכנסו לסרט, עם הקטעים האלה. בואה מחמל, בואה מחמל, בואה, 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 מחמד, זה היה אמור להיות תחמיד בסיור, אבל זה לא משהו את הסוף, וגם קטע כזה, בואה חמל, במקום הקטע הזה, אתם גם עדים את הקטע הזה, חמל, לא יודעת, כן, משהו כזה, לא זוכר, גם עשיתי את זה בהתחלה, לא זוכר, לא רק הקטע הזה, אבל כמובן, גם הקטע הזה היה אמור להיכנס, קטע כזה. כאילו, כזה, מדידת זמן. כאילו אני מודד אותו, שלא ימות. אבל כאילו, בסוף זה די לא טוב, כי זה ככה, זה לא נראה כמו קומדיה. אני עושה את זה, אז כאילו, אבל זה,
ازاي يا جماعة يعملوا كده؟ انا شايفه ازاي يا جماعة؟ ازاي يعملوا كده؟ قالوا لي خلاص مش تعالتي زي ده باك تايم زي ما خدت مستعد يوم امي كده مو كتالي يوتو دو باك تايم دو نو خسو السيرت واني دو نو تزي افخل المونستر دو اخي اروخ شلي از انت لخشم كم كتاين اسو دو مونو وغام ראיתם כמה מפוסטים, בפוסטים ראיתם כמה תמונות מה, מה זה היה אמור להיכנס לסרט, אבל בסוף לא נכנס כמו זה. כמה פוזות כאלה, הם לא נכנסו לסרט, כי בסוף זה די מתאים לפוסטים ולא מתאים יותר לסרט, אז בסוף איך זה יצא? יצא. ואיזה מזל זה, בסוף גם שמאסתי את זה, זה כמו פספוסים. אני אשים את הצנף ליער כזה, פספוסים, מיקסרה מאחורי קלעים, לא זוכר עוד מילים, ואני כל כך רוצה לציין עכשיו, אז חכו רגע. תודה. ביי. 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 מצחיק מאוד הסרטון הזה.